אנחנו נמצאים פה באמת מאות סטודנטים ואזרחים טובים שבאו להפגין. יש פה אנשי מילואים, יש לנו פה מפונים מסדרות ששבעה חודשים לא היו בבית בגלל המלחמה הזו. יש לי חברים שנמצאים עכשיו בתוך עזה, בגבול הצפון. בניתי 150 יום במילואים. אנחנו לא מבינים איך סיטואציה כזו אפשרית. נשיא אוניברסיטת תל אביב פנה בכבודו ועצמו אל משטרת ישראל כדי לאשר את מפגן האימים הזה של תומכי הטרור פה מול האוניברסיטה. אני לומד כאן תואר שני, ואני פשוט מתבייש שהדבר הזה קורה. זה פשוט לא יאומן. אנחנו עומדים פה, ואנחנו תולשים שערות, אבל אנחנו גם לא מתייאשים. אנחנו לא מוכנים לזה, זה לא קולומביה, זה לא אוניברסיטת הרווארד. אלה דברים שראינו באוניברסיטאות מחוץ לארץ, אבל פה זה מדינת היהודים, פה זה מדינת ישראל, ואנחנו רוצים שככה זה יישאר, ואנחנו רוצים שמי שתומך בטרור פשוט לא יהיה פה. צריך להבין גם, הם מאשימים אותי ואת החברים שלי, את חיילי צה"ל, מאשימים אותם בפשעי מלחמה. אנחנו יום אחרי יום העצמאות, יומיים אחרי יום הזיכרון לחללי צה"ל, דם החללים שלנו עדיין לא יבש, והאנשים האלה מעיזים, הסטודנטים החצופים, התומכי טרור, הם מעיזים לבוא הנה ולקרוא לנו פושעי מלחמה. אנחנו מגנים עליהם, הם מקבלים את הלימודים האלה מכספי המיסים שלנו. איך הדבר הזה ייתכן? אני קורא מפה לנשיא אוניברסיטת תל אביב, תתבייש. איך אתה מאפשר דבר כזה? זה פשוט לא יאומן. אנחנו לא מוכנים לזה ולא נסכים לזה, לעולם.